יש מנהג שאנשים עכשיו צריכים לנסוע לחול, או נוסעים לאיזה דרך, מה עושים האימהות והסבתות שלנו? מוציאים אותם החוצה והם זורקים מים. נכון? שופכים מים. אתם מכירים את זה? יש מקור מפורש לדבר הזה, שימו לב. מקור מפורש בגמרא או בדברים האלה, לא יודע, אני לא חושב שהם מצאו, אבל בספר אומנות נהוראי, הוא הביא את דברי הרב הגאון, רבי חיים אלעזר שפירא, שהוא כתב בספר שלו, דרכי חיים ושלום, דבר רמז על אודות המנהג הזה, וכך הוא כתב, ונהגו לשפוך מים על הארץ בשעת מחול השירה, לזכר הנס לבני ישראל שהלכו בתוך הים ביבשה. ואז הוא הוסיף, והוא הוסיף על הדברים שלו, והוא כתב, והנה על פי דבריו עולה במחשבה אודות המנהג בעדה הבוחרית, זה לא רק הבוחרית, זה הרבה מהעדות נוהגים את זה, ששופכים מיל על הארץ, כשמלווים את היוצא, ששופכים מים על הארץ, כשמלווים את היוצא לדרך רחוקה, שנהגו כך, זכר לנס שבני ישראל הלכו בתוך הים ביבשה, לרמז שכל מקום שילך, תהיה דרכו בתוך הים ביבשה, ויזכה לחזור לביתו לשלום. עכשיו, עוד מביא הרב אליהו הכהן, חבר הספר הזה, הוא מביא שהוא שמע, אפשר להגיד שזה עוד כמה טעמים שנאמרו מפי השמועה, ככה סיפרו לו. הוא אומר, כמו שהמים שבים או בנער זורמים ואין שום מכשול יכול לעמוד בפניהם, לדוגמה סלעים, ככה אין שום מכשול שיכול להכשיל את אותם שיוצאים לדרך רחוקה ויחזרו לביתם בשלום. לכן זורקים להם מים, ככה אף אחד לא יכשיל אתכם, אתם תלכו לשלום, תחזרו לשלום. סיבה נוספת, כמו שהמים של הים, מה קורה איתם? הם חוזרים והולכים, חוזרים והולכים, שוב ושוב, ככה אלה שיוצאים לדרך ישובו למקומם הראשון לשלום. וטעם שלישי, המים למים משולים, אין מים אלא תורה, נכון? הוי כל צמא, לכו למים. וכשמו שהתורה הקדושה, מה הכוח של התורה? התורה היא מגנה ומצלה. התורה היא מגינה על האדם בכל רגע, כך תגן דרכו בדרכים מסוכנים. הועיל, וכשהוא אומר את תפילת הדרך, ככה הוא מזכיר, כשהוא אומר את תפילת הדרך, הוא יוצא לדרך רחוקה, אומר את תפילת הדרך, ככה הוא מזכיר שהתורה תגן בעדו, אז שפיכת מים לפני צאתו מרמזים גם כן על הדבר הזה. הנה התורה מגינה אליי, כי אין מים, אין התורה. לכן תשימו לב, לא לזלזל, כמו שכותב הרמ"א, לא מזלזלים בשום מנהג. ומנהג ישראל, תורה הוא. למרות שיש מנהגים שצריך לבדוק אותם, כן, צריך לבדוק את השורשים שלהם, שלא יצא לנו חס ושלום, מנהג אותיות גיהנם. אבל תראו איזה מסורות יש בעם ישראל. כל דבר יש לו יסוד ושורש בעזרת השם. לכן אל תשכחו לזרוק מים, לשפוך מים.